מדברת אליכם אתם מחוץ למשחק. 1. אם המאכל האהוב עליכם הוא פיצה או המבורגר אתם מחוץ למשחק. 2. אם הסוללה שלכם היא מספר עגול לדוגמה 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 או 100 אתם מחוץ למשחק. 3. אם השתייה המוגזת האהובה עליכם היא קולה אתם מחוץ למשחק. 4. אם השתייה הלא מוגזת האהובה עליכם היא פיוסטי אתם מחוץ למשחק. 5. אם יש לכם אח או אחות שגדולים ממכם אתם מחוץ למשחק. אקסטרה חיים, אם יש לכם כמה אחים שגדולים ממכם אתם עדיין במשחק. 6 ואחרון. תבחרו מספר בין 1 ל-12. ואם המספר שבחרתם הוא 6 או 4 אתם מחוץ למשחק. וכל הזוכים שלנו שנשארו במשחק תכתבו בתגובות את כל התשובות לכל השאלות. ניפגש בסרטון הבא.